אם אנחנו נאמר מסכת תשובות דף יוד, זה הדף לשבת, אנחנו נתחיל מתחילת הדף. ראינו בדף הקודם שרב יהודה אמר בשם שמואל, אומר פתח פתוח מצאתי נאמן להפסידה כתובתה. אם הוא טוען שהוא מצא פתח פתוח והיא בעצם לא בתולה, הרי כמשום שהוא הרגיש שזה היה רחב מדי, אז הוא יכול להפסיד אותה כתובתה, והתחלנו עם איזשהו קושי, מהלך, טיפלנו בזה עכשיו, אנחנו ממשיכים בעניין הזה. איתמה, נאמר, אמר רב נחמן אמר שמואל, כן, התחלנו עם רב יהודה בשם שמואל, עכשיו אנחנו ברב נחמן בשם שמואל, משום רבי שמעון בן אלעזר, כי הוא אומר בשמו, בשם רבי שמעון בן אלעזר, חכמים תקנו לנו בני ישראל לבתולה 200 ולאמנה מנה. Okay? הם תקנו, כן? התקינו כתובה לאמנה 100 זוז ולבתולה 200 זוז. והם האמינו שאם אמר פתח פתוח מצאתי נאמן. כאילו הוא אומר, ואולי נסתכל ברשי לעזרה, רשי מסביר כך, חכמים תקנו לאישה, כלומר, היא הווה כתובתה דאורייתא, הוא בעצם אומר, כל העניין של כתובה זה תיקון דרבנן. אוקיי? גם הסכומים, גם עצם הכתובה. עכשיו, אם כתובה הייתה דאורייתא, לא אהבי נאמן להפקיע, אלא בעדות ידועה, היינו צריכים עדות ידועה, כי אם הכתובה מגיעה לאישה מדאורייתא, אז אי אפשר לטעון איזשהו טיעון שאנחנו רוצים. אבל כתובתה, חכמים התקנו. הם אמרו והם אמרו. זה, שוב, כן, זה משפט מעניין, הם אמרו והם אמרו, מה זה אומר? הם שתקנו, אמרו שהוא נאמן להפסידה, פתח פתח פתוח. בעצם, כשתקנו תקנה כתובה, תקנו שמצד אחד הוא נותן לכסף, מצד שני, הוא יכול לצאת מזה בעצם על ידי הטיעון שפתח פתוח מצא. אז זה לא בדיוק מובן, כן, והגמרא תשאל על זה, רגע, אם כן, מה הועילו חכמים בתקנתם? אם כל העניין זה להגן על האישה, שיהיה לה כסף, ושהוא לא יגרש אותה במהירות, וזה. אז מה הועילו בתקנתם בעצם? אז אמרה רבה, חזקה אין אדם תורח בסעודה מפסידה. אנחנו, כאילו, וכאן אנחנו נדבר קצת על העניין של חזקה כאן. מצד אחד, יש לנו חזקת בתולים, כאילו הרי, ומה שידוע לנו מאז שהיא נולדה, היא בתולה, אז היא בחזקת שהיא בתולה. מצד שני, הוא מוחזק, כן, הוא יש לו רק שנייה, כן, מצד אחד, אז יש לה חזקה בתולים, מצד שני, יש עניין אחר שעובד כאן, דבר אחד שזה רק מדרבנן, ודבר שני, שיש חזקה כאן, שאמר רבה, חזקה אין אדם תורח בסעודה ומפסידה. אנחנו מניחים שאם האדם באמת היה שונא אותה ורוצה לגרש אותה, רוצה לאסור אותה עליו, רוצה לצאת מהכתובה, הוא לא היה מתחתן איתה, הרי אנחנו יום אחרי החתונה. הוא טרח בסעודה, הוא לא טורח בסעודה ללא שום סיבה באמת. Okay? ולכן אנחנו נניח עכשיו כאן, הם אומרים שזה אם הוא רוצה להוריד בסכום הכתובה ומהמנה, אז החזקה הזאת לא בדיוק עובד. זה רק עניין אם הוא רוצה להגיד, שאת שיקרת לי ואני רוצה לגרש אותך בלי לתן לך תשובה. אז לא הגיוני שביום למחרת, אחרי שהוא טרח בסעודה, אם הוא סתם רצה לשקר, הוא לא היה עושה את כל העניין של החתונה. וראינו גם שהוא אחראי על הכנות לחתונה. אז לכן אנחנו מאמינים. עכשיו, אנחנו נראה מחלוקת בעצם, האם כתובה מדאורייתא דרבנן, זה יופיע בדף הזה. אז אם נדבר שנייה על המתיים והמנה, יש ויכוח, כאילו אם זה מדאורייתא, אז הם קובעים את זה כפי שנראה בפסוקים, מגיעים לסכום הזה. אם זה מדרבנן, למה מתיים בעצם? זה בעצם הסכום של כמה זה לחיות לשנה. אנחנו רוצים שהאישה לא תהיה ברחוב, אלא יטפלו בה במשך שנה, כאילו שיהיה לה את הכסף לחיות. המנה, למה היא מקבלת פחות? אז יש כאלה שמסבירים שהרי היא כבר קיבלה כתובה מבעלה הראשון, ולכן יש לה פחות צורך לכסף, כי היא כבר קיבלה פעם אחת. זה לפחות אפשרות אחת. טען, עכשיו מביאים ברייתא. הועיל וכנס חכמים הוא, לא תגבה על המנה זיבורית. כן, נגיע לזה יותר בדיני נזיקים, כאילו ש... או גם כאן במסכת שלנו. איזה דברים אנחנו גובים מאיזה... סוגים של קרקע. יש קרקע הכי טובה, יש קרקע בינונית, יש קרקע הכי גרועה שזה זיבורית. עכשיו, בגלל שכל העניין של כתובה זה רק כנס שהחכמים תקנו, עוד מעט נבין מה
למי קונסים, אבל בואו נקבל את זה כברורה מאליו כרגע, אז היא רק יכולה לגבות את הכספים, כאילו היא יכולה ללכת הכתובה, עצם הנכסים שלא משועבדים לכתובה מאז שמתחתנים. זאת אומרת, כל מה שהוא מוכר מגיע אליה, אוקיי? היא יכולה לגבות משם אם אין לו משהו שנשאר, גם יכולה לגבות מהדברים שלו, אבל רק מדברים שהם זיבורית, לא ממיטב שדה ולא מהבינוני. עכשיו אומרים, רגע, כנסה, מה כנסה? מה כנס? אלא הם המתקנים, זה לא בדיוק כנס. הכוונה הייתה, הוא יהיה בתקנת חכמים, הוא לא תגבה אלא מן הזיבורית. אז בא רב שם בן גמר, והוא חולק, והוא אומר, מה זה אומר? כתובת אישה מן התורה, זה מדאורייתא, אוקיי? אז כתובת אישה מן התורה. אז כאן רואים בדיוק את המחלוקת, האם זה מדאורייתא או מדרבנן. ומי אמר בשם בן גמר, אחי, האם הוא באמת אמר שזה מדאורייתא? והתניא, כסף ישקול כמורך הבתולות, שיהיה זה כמורך הבתולות. אנחנו מדברים על המפותה, מי שמפתה אישה, הוא צריך, אם האבא לא רוצה שהוא יתחתן איתה, צריך לתת לה כסף כמורך הבתולות, כמו שהבתולות מקבלות, שזה בעצם רמז או הזכור לכתובה, שיהיה זה כמור הבתולות, ומור הבתולות כזה, כאילו הסכום שרשום כאן זה כמו מה, מה שמקבלים הבתולות, ומה שהבתולות כאן זה כמו שהן מקבלות. כלומר, שדבר ראשון לומדים שיש כזה דבר של כתובה. דבר שני לומדים שהסכום שכתוב בתורה לפי המפותה, שזה בעצם 200 זוז, זה כסף ישקול כמור הבתולות, שזה 50 שקלים, okay? שזה 200 זוז. מכאן סמכו חכמים לכתובת אישה מן התורה. אז כאן המקור לכתובת אישה מן התורה. אבל מה הבעיה? רצינו להגיד שרמשים בן גמליה לא חושב שכתובת אישה מדאורייתא, אז בואו נמשיך בברייתא. רמשים בן גמליה לא אומר, כתובת אישה אינה מדברי תורה, אלא מדברי סופרי. אז הנה רואים, הוא אמר בדיוק, ההפך. אז איך אנחנו מטפלים בבעיה? אז הגמרא אומרת, איפוך, בואו נהפוך את השיטות כאן בברייתא, שציטטנו עכשיו. ונגיד שרשב"ג אומר באמת שזה מדאורייתא. אז הגמרא שואלת, ומה חזית אפכי פתחייתא? איפוך קמייתא. למה דווקא את האחרון? אולי נחליף את הראשון. ונגיד שאולי שם זה הפוך. ובאמת רשב"ג אומר שזה רק דרבנן, כפי שמופיע בברייתא כאן. אז אומרים, לא, כי יש לנו הוכחה, דתנן, סליחה, השמיעינא ליה רבי שמעון בן גמליה, דאמר, כתובת אישה מדאורייתא. איך אנחנו יודעים את זה? דתנן. רבי שמעון בן גמליה אומר, נותן לה ממעות קפוטקיה. אם האישה קיבלה את הכתובה בקפוטקיה, כאילו הם התחתנו שם, ואז עברו לארץ ישראל. עכשיו ההנחה כאן, שהמעות בארץ ישראל הן זולות יותר, כאילו שוות פחות, כי כולנו מכירים את זה, כן, שלפעמים השקל לא הכי חזק. אז כשהוא נותן לה את כסף הכתובה, אם עכשיו הם גרים בארץ, הרי היא מקבלת את זה כפי המעות בקפוטקיה, שזה יותר כסף. אז מה רואים? כן, שבעצם כנראה הוא סובר שזה דאורייתא, אחרת היינו מכירים בדין. זה אפשרות אחת, אוקיי? ואז אנחנו הופכים את זה, ובעצם כנראה רשב"ג אמר מדאורייתא, וזה פשוט טעות כמה שמופיע פה ברייתא. איבא את אמא, כולה רבן שמן גמליה, היא בחיסורי מרס רבע הכי קטן. אולי כל הברייתא כאן בסוף, באמת רשב"ג, ואיך כך צריכים לקרוא. והכי קטן, מכאן סמכו חכמים לכתובת אישה מן התורה, אבל כתובת אלמנה אינה מדברי תורה, אלא מדברי סופרים. דווקא בתולות מקבלות כתובה מדאורייתא. למה? כי כתוב, כמור הבתולות. האלמנות רק מקבלות מדברי סופרים. והמשך הברייתא זה שרבן שמעון בן גמליאל אומר, כתובת אישה אינה מדברי תורה, אלא מדברי סופרים. ואז הוא בעצם מחזק את זה, כי הוא אומר שכך אומר רשב"ג. אז יוצא שרשב"ג אומר, כתובת אישה מדאורייתא, אם היא בתולה. אם היא אלמנה, זה רק מדרבנן, שזה גם הסבר אחר שמסביר למה הן מקבלות פחות, כי זה כבר לא דין תורה. עכשיו אנחנו נראה כמה מקרים. הוא דעת על כמד רב נחמן. אמר לי, פתח פתוח מצאתי. אמר לי רב נחמן, אסבוהו כופרי, מברך את החבית עלי. מה זה אומר? זה מילים לא בדיוק מבנות. אסבוהו כופרי זה, תלקו אותו עם ענפי דקר, אוקיי? Okay? הוא מגיע לו מלכות, כי הוא אמר את זה, כי איך הוא יודע שפתח מתוע מצאתי? בטח מברכתה שזה מזונות הוא יודע את זה, אוקיי? מזונות הוא רגיל אצלהם, חבית עלי, הוא רגיל אצל הזונות, ולכן הוא יודע לזהות פתח פתוח לעומת אם זה לא פתוח. אם,
אם הוא לא בעל נשים בעבר, איך הוא היה יודע את זה? והרגע, איך רב נחמן לא קיבל את הטיעון שלו? והרב נחמן הוא אמר מהמן, הוא דווקא אמר שהגבר נאמן להגיד פתח פתוח מצאתי. אז מה אומרים? מהמן הוא מסבין על הכופר. כי תשובה ראשונה, הוא נאמן, כי כנראה הוא יודע. הבעיה זה איך הוא יודע. ובגלל איך הוא יודע, כי הוא היה אצל זונו, הוא מקבל מרק. אבל הוא צדק בכך שפתח פתוח מצאתי, כי בטח הוא יודע. רב אחי, תירוץ אחר משנה, כאן בבחור, כאן בנשוי. אם הוא היה כבר נשוי, אז אנחנו מקבלים את דבריו. אם הוא לא היה נשוי, אז איך הוא ידע את זה? אז הוא מקבל את המלכות, כי כנראה הוא לא אמור לדעת את זה. הוא דעת אלה כמדי רבן גמבי. עכשיו אנחנו בעוד מקרה. אמר לה, כן, שימו לב, שהתחלנו עם המורה, עכשיו אנחנו בתנה. אמר לה, פתח בטוח מצאתי. אמר לה, שמה היא תיתה. זה נראה קצת מוזר, לא בדיוק ברור מה הכוונה. אולי היא תיתה. כשנכנסת, נכנסת באלכסון, ואולי בגלל זה זה הרגיש לך שפתח היה פתוח. אבל אולי אתה טועה לגמרי. אמשור לך, משל, למה הדבר דומה? לאדם שהיה מלך באישון לילה ואפלה, היתה מצאו פתוח, לא היתה מצאו נעול. כאן גם לא בדיוק ברור מה הכוונה. השתיים זאת הוא מסביר שהכוונה כאן שהיתה, הוא הזיז משהו שחסם את הדרך. אז גם כאן, וכאן זה לא בדיוק ברור מה הכוונה, אם הוא נכנס לתוכה מהצד, אולי הוא הזיז משהו, וכך הוא נכנס בקלות, שוב, לא בדיוק ברור מבחינת האנטומיה, כאילו על מה הוא מדבר כאן, אבל לפחות הוא טוען שיש דרך להיכנס מהצד, שהוא לא ירגיש בזה. יש כאלה שמסבירים, ואולי זה יותר רגיוני, גם זה מצוטט בשטיינזלס, שהוא נכנס, גם זה מצוטט בכמה מקומות, שהוא נכנס ממש בכוח. אם הוא נכנס בכוח, וזה הכוונה, שמאיתת, אולי נכנס לכל כך בכוח, שלא הרגשת בכלל. Okay? כאילו עשית בום כזה, ונכנס ממש בכוח, ולא הרגשת בכלל את, כשקראת את הבתולים שלה. אוקיי? Okay? אז זה מה שאומרים כאן, נראה את זה שוב עוד שנייה. איקד אמרי, כי יש כאלה שאומרים, שהכי אמרי, שמה במזיד היתת, ועקרת לדשא ואב, כאילו אולי בטעות, סליחה, לפני כן זה היה אולי לא במכוון, כאן הם אומרים, אולי במכוון עשית את זה במכוונה, וכאן מסבירים גם, אולי כאן כוונה ממש בכוח, ועקרת לדשא, אתה עקרת את הדלת, ועברה, ונכנסת, אוקיי? תזכרו את עניין של הדלת כאן, גם הפתח פתוח, נשמע כמו דלת, נראה בסוף הסוגיה, בסוף הדף היום, מזכירים בעניין אחר, עניין של דלת, ואולי זה קשרו לנושא דווקא, כאילו זה נראה שזה, הגענו לזה לא שום סיבה, אבל אולי באמת אם מדברים על דלת מההקשר הזה, כי רואים את הגוף של האישה כדלת כניסה בעצם. למשל לך, משל, למה הדבר דומה? לאדם שהיה מלך בישון לילה ואפילה, איתה במזיד, מצאו פתוח. לא איתה במזיד, מצאו נעול. הוא דעת על הקמד רבן גמליאל ברבי. אמר לי, רבי, בעלתי ולא מצאתי דם. אז עוד מקרה שהגיע לרבן גמליאל, הבן של רבי, בעלתי ולא מצאתי דם. אמרה לו, רבי, בתולה הייתי. אז עכשיו אישה טוענת, אני לא יודע מה הוא מדבר. אני בתולה? אמר להם, הביאו לו אותו סודר. אני רוצה לראות את הסודר. בטח אין על זה דם, אז השאלה מה הוא מחפש שם. הביאו לו הסודר, הוא שחאו במים וחיפשו. שחא במים ומתחיל לחפש, הוא מצא עליו כמה טיפי דמים. Okay? למה הוא מצא טיפי דמים? כי כנראה השכבת זרע כיסה את הדם, וברגע שהוא קיבס, הוריד את השכבת זרע ופתאום ראה דם. מצא עליו, זה המצא עליו כמה טיפי דמים. אמר לו, לך זכה במקרחה. Okay? במקח שקיבלת, שזה אשתך, עכשיו אתה יכול לזכות בה, כאילו הרווחת, עכשיו אתה רואה שהיא באמת בתולה. אמר לי, הוא נאמר, קודם כל זה מראה, שהבעל, כאילו שניהם לא שיקרו באמת, הוא לא ראה בתולים, היא ידעה שיש לה בתולים, אז מבינים למה הייתה אי הבנה, זה לא שאחד ניסה לשקל כאן, פשוט הייתה אי הבנה. אמר להון אמר ברית רב מפרזקיה, לרב אשי, אנא נמי נעבד הפי, הוא אמר, אנחנו גם נעשה כך.
אמר לי, הוא אומר, לא, אנחנו לא יכולים לעשות ככה, למה? יש לנו בעיה. עוברים עכשיו לעמוד ב', אמר לי, גיהוץ שלנו ככיבוס שלהם. זה ידוע, זה מופיע בכמה סוגיות. הכיבוס שלהם לא בדיוק היה כיבוס טוב. דווקא הגיהוץ שלהם היה כמו הכיבוס. איך עשו את הגיהוץ? כנראה הם אבנים, היו משפשפים את הבגדים. עכשיו, מה הבעיה? כן, צרגו לעצמכם, זה די מוזר שהוא הוריד את השכבת זרע ולא את הדם. וזה בגלל שהכיבוס בארץ ישראל היה כיבוס ברמה מסוים. עכשיו, בבבל הכיבוס היה ברמה נחותה יותר, פחות טוב, שזה אפילו לא היה מוריד שכבת זרע. אז אם כן, מה היו עושים? היו מגהצים, אבל הבעיה בגיהות שזה מוריד הכל, אז לא יראו טיפי דמי. אז ואי אמר נעה בגיהות, מעבר לחומרתה, אנחנו נעביר את הכל, אז לא נראה כלום, אז אין לנו דרך לבדוק האם שכבת זרע מחפה את הבתולים. דרך אגב, זה מופיע להלכה, אישה לא רואה בתולים, מופיע בשולחן ערוך, שמה שכבת זרע כיסה אותו, כאילו אנחנו מניחים שהייתה דם בתולים, ופשוט השכבת זרע כיסה, זה בא מהסוגיה כאן. כן, זה מאוד נפוץ דרך אגב, שלא רואים בתולים אפילו מהאישה בתולה, כלומר לא מתמודדת עם זה, שזה מעניין, כן? אבל באמת יש הרבה מצבים שכאלה. הוא דעת על הקמד רבן גמליאל ברבי, עוד מקרה איתו. אמרה לרבי, בעלתי ולא מצאתי דם. אמרה לרבי, עדיין בתולה, אותו דבר. אמר להן, הביאו לי שתי שפחות. Okay, כאן תתכוננו, okay? זה גם סוגיה שראינו בעבר, גם שעושים בדיקה ממש מוזרה כזאת, ראינו את זה ביבמות. דווקא אני יותר חכמה עכשיו ממה שהייתי אז, כי מישהי שיתפה אותי במשהו מעניין שאני אשתף אתכם גם. אבל בואו נקרא קודם, אז נסביר. אמר להן, הביאו לי שתי שפחות, אחד בתולה ואחד בעולה. הביאו לו, אז מביאים לו שתי שפחות, שידוע שאחד בעולה, אחד היא בתולה. והושיבן לפי חבית של יין, כן? מי שלמדה יבמות, אני מניחה שתזכור את זה. בעולה ריחה נודף, אוקיי, שמים אותם החבית של יין בלי תחתונים בעצם. אם היא בעולה, אז ריחה נודף, כאילו זה נכנס לתוך הגוף, כי היא פתוחה שם, בוא נגיד, וזה יוצא דרך הפה. בתולה אין ריחה נודף, לא מריחים שום דבר, אז יודעים שזה סתום שם למד. אף זו הוא שיבה, אוקיי, ובעצם הוא בדק, ראה שזה קורה, שבעצם הבתולה זה מה שקורה לה, והבעולה זה מה שקורה לה. אז מה הוא עושה? הוא שם אף זו הוא שיבה, ולא היה ריחה נודף, אז אמר לו, לך זכה במקרח. כאילו, אתה יכול להיות עם אשתך, בטוח היא בתולה. אוקיי, אז כאן, לפני שאפילו אני אוסיף מה שרציתי להוסיף, כאן זה קצת יותר מעניין מביבמות. הגמרא שואלת עכשיו, ונבדוק מי ככה בגבי, למה הוא לא בדק אותה מההתחלה? למה הוא לא צריך? כאילו, אם זה נכון, וזה פטנט שאפשר לבדוק עם אישה בתולה, למה, קודם כל, למה לא משמשים בזה בכל מקרה? וגם למה, אוקיי, אבל יש לנו גם שאלה כאן, הרי הוא בעל אותה אתמול בלילה, אז איך היא בתולה? אני לא הצלחתי להבין את העניין הזה, כי היא כבר אחרי המעשה, אז זה לא בדיוק מובן לי. עוד עניין, בעצם השאלה של הגמרא היא, למה הוא לא עשה את זה בלי לבדוק את השפחות האלו? אז אומרים, כאן זה מעניין, במיוחד לדעתי בשבילנו, גמרא הבשמיאלי, הייתה לו מסורת שזה עובד, אבל מעשה לו אף אחד, אבל הוא אף פעם לא ראה שבאמת בדקו את זה, והוא קצת היה מפוקפק האם באמת זה עובד. וסבר, דומה לו כמלי בגבי, דומה לו תשפיר, אולי זה סתם כן, מה שאנשים אומרים, אבל זה לא נכון. ולאו אורך ערה לזלזולי בבנות ישראל, והוא לא רצה לזלזל בבנות ישראל, ולכן הוא לקח שפחות. יש מפרשים שאומרים, הוא בטח שילם להם דמי בושת, כי גם להם זה בושה, אבל הוא רצה להקפיד לפחות על זלזול בנות ישראל, ולכן הוא רק עשה את זה כשהוא היה בטוח שזה עובד. Okay, מה רציתי להוסיף? מישהי כתבה לי לפני כשבוע, שבועיים, היא הייתה בכנס, והיא רופאה שעוסקת דווקא בענייני פוריות, והיא הייתה בכנס באיטליה, ושם דיברו על דברים, כאילו על האמונות שהיו להם באיטליה לפני המון שנים, והם האמינו שאם אישה שמה, בואו אני, רק שנייה, אני אקריא את זה, שאני לא עושה טעות כאן, okay, קודם כל תודה לירדנה היימן שכתבה לי על זה, רק שנייה נת, אני אפתח את זה, כי אני לא זוכר בדיוק איך זה עבד. אוקיי, הוא אומר ככה, כדי לבדוק האם אישה, זה לא בדיוק אותו דבר, אם כדי לבדוק האם אישה בזמן שהביוץ, והיא יכולה להיכנס לרעיון,
היו שמים בצל או שום בתוך האיבר המין שלה, ואם היו מריחים את זה בפה שלה, היו יודעים שזה הזמן הנכון. אוקיי? אז זה מעניין לראות את זה בהקשר שאנחנו מדברים עכשיו. אז בעצם היו כל מיני אמונות שהסתובבו בזמן הזה, או שנכונים או שלא נכונים, אנחנו באמת לא יודעים, אבל כך הם מי. וכך הוא אפילו פעל על פי זה, למרות שהוא יותר ספק בזה. בואו נמשיך הלאה. עוד סיפור. כן, רואים המון קרים כאן. הוא דעתה לקמד רבן גמליאל הזקן. עכשיו אנחנו עוברים, כן, לפני כמה דורות, לפני, רבן גמליאל הזקן אמר לו, רבי, פעלתי ולא מצאתי דם. אמרה לו, רבי, ממשפחה דורקתי אני. אני ממשפחה מסוימת, שאין להם לא דם נידה ולא דם בתולים. כן, אנשים אין להם מחזורים, וגם אין להם דם בתולים. בדק רבן גמליאל בקרובותיה. הוא מצא כדבריה שהיא באמת מהמקום הזה, שיש לה משהו גנטי כנראה, שאין להם דמים. אמר לו, לך זכה במקחיך, כן? תלך ותזכות בה. אשריך שזכית למשפחת דורקתי, okay? ואז אין להם דם בתולים וגם אין דם נידה. עכשיו זה משפט קצת מוזר, כי הרי אם אין לה מחזור, אז זאת אומרת שהיא לא תוכל ללדת, כן? ובואו נראה מה זה, מהי דורקתי, למה קוראים להם דורקתי? דור קטוע, כי זה משפחה ש... כן, יהיו קטועים, כי הרבה, כי כנראה זה לא כל אנשים אחרת, איך יש להם צאצאים. אבל כנראה רוב אנשים אין להם מחזור. אז אמר רבי חנינא, תנחומים של הבל ניחמו רבן גמליאל לאותו איש, כשהוא אמר לו, זכה במקחך, זה היה תנחומים של הבל, כי באמת, דתני רבי חייא, כשם שהשעור יפה לאישה, כך תמים יפים לאישה. משפט קצת מוזר, אבל כמו ש, כן, ככל שיש שעור באישה, זה עושה אישה יותר טובה. ככל שיש דמים באישה, זה עושה, כן, יותר ילדים. תן משום רבי מאיר, זה מה שנראה עכשיו. כל אישה שדמיה מרובים, בניה מרובים. Okay, שוב, אם נאמין לזה או לא, אבל הכוונה כאן, שזה שיש לאישה דמים, זה דווקא טוב, כי זה אומר שהיא תוכל להיכנס לרעיון. והאישה שהתחתנת איתה, היא באמת לא תוליד ילדים, אז זה לא דבר טוב. אז זה תרגומים של הבל שהוא אמר לו, זכה במקחך. איתמר נאמר שיש מחלוקת באמת מה אמר רבן גמליאל. רבי יומי אבא אבא אמר זכה במקחך, כפי שראינו. אמר לי, רבי יוסי בר אבן אמר, נתחייב במקחה, אמר לי. אתה התחייבת, אתה לא במצב טוב בכלל, כי יש לך לא תלד ילדים. ואומרים, בשלמה למד אמר נתחייב, היינו דרבי חנינא, זה מסתדר מאוד יפה. למד אמר זכה, מה הזכותה? מה הזכות בכלל? אז אומרים, יש... כן יש זכות מסוימת, אם האישה לא מקבל למחזור, הרי זה לא עד לידי ספק נידה, היא אף פעם לא תיכנס לאיזשהו ספק נידה, כן? זה הזכות. הוא דעת על הקמד רבי, אמר לי, רבי, פעלתי ולא מצאתי דם. אמרה לו, רבי, אמרה לו, רבי, עדיין בתולה הייתי, אוקיי? Okay? עוד מקרה. כאן זה לפני רבי, ושני בצורת הו. כן, זה היה שנה בצורת, ראה רבי שפניהם שחורים מחוסר, כן, ממחסור של אוכל, ציווה עליהם והכניסום למרחץ והחילום והשקום, והכניסום לחדר, בעל ומצא דם. בעצם אחרי שהם כבר אכלו משהו, כנראה החוסר באוכל גרמו או לה שלא היו לה, לא היו לה דמים בכלל, כי הכל התייבש בעצם, או גם אצלו אולי לא היה לו כוח באמת לקיים יחסים כמו שצריך. ולכן יש שמפרשים, לכן גם יאכילו אותו. יש כאלה שאמרו, יאכילו אותו גם, רק בגלל שלא לבייש אותו, שמה, רק נאכיל אותה, לא ניתן לו אוכל. כן, אבל בסדר, כך הם סוף טיפלו בבעיה, כן, רואים בכל מיני מצבים כאן, בדף שלנו מצאו דרך באמת לפתור את הבעיה, אם באמת יש או אין בתולים. אמר לו, לך זכה במקרך, קרא רבי עליהם, צפד אורם על, על עצמם, כאילו האור התכווץ על העצמות שלהם, יבש היה כעץ. כן, הכל היה יבש לגמרי, כאילו הזם, הדם לא זרם בגוף. שנה חדשה. בתולה כתובתה 200, אמנה מנה, כפי שראינו מקודם, בתולה אמנה גרושה וחלוצה מן האירוסין, כתובתה 200. אם היא בתולה או אמנה או גרושה או חלוצה מן האירוסין, שאף פעם לא היה עם גבר, אז היא מקבלת 200, ויש להם טענת בתולים. Okay, ואפשר לטעון שלא היו להם בתולים, כאילו כי העניין של נשים אלו, למרות שהיא גרושה או אמנה, היא לא נבלה לאיש שלה, היא בעצם לא הייתה נשואה עדיין. וכל אנשים אלו, אם הוא טוען שאין להם בתולים, אז יש לו טיעון בעצם.
מהי אלמנה? עכשיו אנחנו סוטים מהנושא ומדברים על עניינים לינגוויסטיים, אוקיי? האטימולוגיה של מילים. מה זה אלמנה? אמר רב חנה בן גדתא, אלמנה על שם מנה. היא נקראת אלמנה, כי מגיע לה מנה על מנה. אלמנה מן האירוסים, מה יקרה למאמר? אבל לא כל האלמנות מקבלים מנה, גם אלמנה מן האירוסים מקבלת 200. למאמר, מה יקרה למאמר? עדידה קרי לאלמנה, הנמי קרי לאלמנה, בגלל שהיא אלמנה קוראים לה גם אלמנה, אבל למרות, העיקר רוב האלמנות זה גם מן הנישואים, ולכן קוראים לאלמנה, היא גם מקבלת את השם הפי ההיא. אמנה דכתיבה באורייתא מעיקא למימא, אבל אם כתובה זה רק מדרבנן, ובמיוחד אמנה זה רק מדרבנן בכל אופן, כאילו אז, למרות שלא בדיוק, אבל אם נגיד שזה מדרבנן, אז איך כתוב בתורה, כן, אלמנה, הרי מה זה, על בסיס מה שיהיה בעתיד, קצת מוזר. אז מה אומרים? דעתידים רבנן דמתק לאמנה, זה נכתב על שם העתיד. ומי כתב קרא לעתיד, מה הפסוקים נכתבים על העתיד? אם, כן, דכתיב. בשם הנער השלישי חידקל, הוא ההולך קדמת אשור. בתנא רב יוסף, אשור זו סלקה, ומי הווי, מה זה לא היה אז בעולם אשור, המקום הזה, אלא דעתידה, הכינה מדעתידה. לפעמים מדברים על דברים שיהיו בעתיד. אמר רב חנה בן גדתא, בגלל שהזכרנו דברים שהוא אמר, עניינים לינגוויסטיים, נצטט עוד כמה דברים שהוא אמר. מטר, מה המילה מטר? מה המטר עושה? משקה, מראה, מזבל, מעדן וממשיך, כן, זה גורם להמשכיות. אמר רב הבא רב ישמעאל, ואיתם הרב ירמיה רשלניה, מה יקחה, איפה רואים את זה? צלמי הרבי, נחת גדודיה, ברביבים תתמוגגנה, שמחה תברך. אמר רבי אלעזר, מזבח, מה זה המילה מזבח? בואו נדרוש את השם, את המילים מזבח. כבר עברנו מרב חנה בן גדתא, עכשיו אנחנו במישהו אחר, רבי אלעזר. מזיח ומזין, מחבב, מחפר. אוקיי? אז זה בעצם מזיח, זה מזיז דברים, נדבר עוד שנייה מה זה מזיז, מזין, נותן אוכל, כן, מחבב, זה קוראים לאנשים להיות חביבים על הקדוש ברוך הוא, ומחפר. היינו מחפר, היינו מזיח, כי מה זה מזיח אם לא להזיח אבונות, שזה לחפר. אומרים לא, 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 מזיח, גזרות, ומחפר אבונות. ואמר רב חנה בן גדתא, בואו נחזור אליו, תמרי, בואו נדבר על, על הדברים הטובים בתמרים, זה משחנן, שזה מחמם בן אדם, מסבען, מספיע, משלשלן, בורים לשלשול, כאן אני חושבת שמדברים בלשון חיובי, שזה גורם, כן, להפך מהצירות, מאשרן, מחזקן ולא מפנקן, אבל זה לא מפנק יותר מדי. אמר רב, אכל תמרים אל יורה, אסור אבל ללמד תורה. או לא, כאילו, הכוונה כאן זה להורות הלכה ספציפית. למה לא? כאילו, עכשיו מביאים קושי, מטבעי תמרים, שחרית וערבית יפות, במנחה רעות, בצהריים אין כמותם, כאילו זה תלוי איזה שעה ביום, דווקא בבוקר, בלילה, וגם בשעות הצהריים המאוחרות, הם טובים, אבל במנחה דווקא, אחרי, ממש אחר צהריים, כאילו כשמתחיל אחר צהריים, אחרי חצות, זה רעות. ומבטלות שלושה דברים, מחשבה רעה, חולק, זה כנראה גם לפני שאוכלים. מבטלות שלושה דברים, מחשבה רעה, חולה מעיים ותחתוניות. אז אומרים, אז למה לא יורה? זה דבר טוב. אז אומרים, מי אמרינה דלא מעלו? אילו ימעלו, לפי שאתה, תרדה, מדידה והחמרה. זה מאוד טוב לגוף, אבל בזמן שאוכלים אותם, זה משקל כמו יין. אז כמו שלא יורים, כשלא מלמדים, כאילו לא אומרים הוראה הלכתית, כשהוא שיקור, כאילו שתה יין, אז גם כאן עם התמרות. תאמר מה, שתה רביעית יין על יורה, בדיוק כמו היין. והיא בהתאם, הלוקשיה, המקמי נעמה, הלבטר נעמה. יכול להיות לפני שהוא אכל או אחרי שהוא אכל. תאמר הבאי, אמרה לי אם, שזה לא האמא שלו, אלא האומנת שלו, היא תמיד מספרת לו דברים, חוכמת חיים. תמרי, מקמי נעמה, כי נרגל לדיקולה. אם אוכלים את התמרים לפני שאוכלים, זה המנחה. כן? הם כמו נרגל לדיקולה. זה כמו לקחת גרזן לעץ. זה הורץ אותו לגמרי. אבל בתר נעמה כי עברה לדשה. שימו לב, אחרי אוכל זה כמו לפתוח דלת נעול, אוקיי? כאילו זה פותח את הדברים, הכוונה כאן אני מניחה לשלשול כשזה משלשל, זה פותח את הדברים. זה גם מזכיר את הפתח פתוח, כן? שהגבר פותח את האישה, וגם עכשיו אנחנו מדברים, אם כבר הזכיר דשה, מה מקור המילה דשה? אמר רבה דרך שם, אוקיי? דשה זה דלת, למה נקרא דשה?
דרך שם, זה הדרך שנכנסים. דרגה, שזה כן מדרגות, המרבה, דרך גג, זה הדרך להגיע לגג, שזה דרגה, זה גם סולם. פוריה, שזה מיטה, המרב פאפה שפרין ורבין עליה. המרב נחל בר יצחק, אף אנו נאמר, אילונית, מלשון אייל, דוחרנית, כאילו שהיא באה, אייל זה זכר, לא מוליד, גם אילונית לא יולדת, לא ילדה. וכך דרשנו אתימולוגיה של מילים, שאולי קשורים קצת לנושא שלנו, כן, גם הדלת, גם האילונית שלא יכולה ללדת, גם כל מיני שמזכיר גם את הדורקתי שלמדנו, מקשר את כל הדברים יחד, ובשיעור הבא נתחיל את המשנה הבאה, ששבת שלום לכולם, שבוע טוב.